Everybody tonight is American, Jewish, not American. And everybody spoke English. I think just Yaron told me, yeah? Only, okay. So, I'm Israeli guy. I come from Israel. So just me talking with everyone. קודם כל, אני מאוד שמח לראות אתכם היום, מאוד שמח שבאתם. תודה רבה. שמח לראות את ג'וש קאמן, יואן, אברומי, ואייקה קאוס, גילו לוין, קולד סטייטן איילנד, גם באו פה. אבל עכשיו צריך לציון אתכם. אני גר בנתניה, אני ליב בנתניה. ותודי, היום בבוקר, כשקמתי, סיפר לי גדעון לוין של סלאם יושב, שהיה בדיוק היום בבוקר פיגוע בנתניה. אני הבנתי שהשומר, הסיקיוריטי גארד ששמר על הרסטורנט, הוא עצר את המחבל, והוא בעצמו חושב, נהרג. מה שמספר לנו ומראה לנו שאנחנו פה באמריקה שמחים ורוקדים וגם בארץ ישראל כל הזמן, אבל יש גם ימים קשים, יש גם מצבים קשים, יש אסונות, ואנחנו מאוד שמחים, אני אומר את זה בשם כל המארגנים, גברת קרן שרייבר וכל העסקנים פה, שמגיע להם הרבה מחיאות כפיים שעשו את הערב הזה. למען המשפחות של כל נפגעי הטרור שיושבים בחברון ובנצרים, בעזה, בגולן, בנתניה, תל אביב, בירושלים. בשבילם ובשבילכם, השיר הבא, שיר המעלות. Thank you.
Yeah.